אלוף משנה במילואים דני שפירא נולד בירושלים בשנת תרפ"ה 1925, דור חמישי בארץ, וגדל בחיפה. למד בבית הספר התיכון המקצועי בוסמת שליד הטכניון, ובגיל 15 הצטרף למועדון התעופה של ההגנה. 4 שנים לפני קום המדינה קיבל רישיון טייס אזרחי. במלחמת העצמאות נשלח לקורס טייס צבאי בצ'כיה, והטיס משם ארצה בעודו חניך מטוס קרב ספיטפייר מתוצרת בריטית. הוא אחד מארבעת הראשונים שקיבלו כנפי טיסה בחיל האוויר. שירותו מסכם 57 שנות טיסה ושירות סדיר במילואים וכטייס ניסוי בתעשייה האווירית. דני הטיס כ100 סוגי מטוסים והיה הראשון במערב שהטיס מטוס רוסי מדגם MiG-21. הוא טס במשימות מגוונות בכל מלחמות ישראל עד מלחמת לבנון הראשונה, 1982, שבה הטיס מטוס תובלה בעוד 2 בל"מ. מטיסים מטוסי קרב. אלוף משנה במילואים, דני שפירא. אני דני שפירא, אלוף משנה במילואים, בן אסתר ונחום זכרם לברכה, מתכבד להשיא משואה זו של יום העצמאות ה-65 למדינת ישראל, לכבוד חיילי צה"ל ומפקדיו בסדיר ובמילואים, הפורסים כנפי מגן על המדינה כולה חזית ועורף, לכבוד חובתנו האישית והציבורית לעטוף באחווה ובעידוד את בני המשפחות שנפגענו, הנופלים, הפצועים, הנכים והנעדרים. לכבוד מורשתנו הלאומית היהודית המדריכה אותנו, חיילים כאזרחים, לפעול לביטחוננו בפיקחון ריאליסטי בהיר ולא לאבד את התקווה לימי שלום של אמת ולתפארת מדינת ישראל. גבירותיי ורבותיי, 12 משואות כנגד 12 שבטי ישראל. Ladies and gentlemen, 12 torches representing the 12 tribes of the people of Israel.